פרופסור דן בן דוד, ועוד לפני שאנחנו מגיעים למודל החל"ת, האם אפשר להגדיל את העוגה? זאת אומרת, ראינו כבר איזשהו מהלך ביממה האחרונה של ליברמן עם דיבידנדים של חברות, מנסה קצת להגדיל את העוגה, האם אפשר לעשות את זה בצורה משמעותית? כן, בנושא העלאת או הגדלת העוגה, אני מסכים לגמרי עם מה שפרופסור מהב אמר, אבל יש גם עוד כמה היבטים לסיפור הזה. קודם כל, מי מקבל את העוגה? איך היא מחולקת? וכאן זו הזדמנות, גם כן, כפי שעומר אמר, זה משבר, משבר גדול מאוד, וזו גם הזדמנות. להסתכל מחדש, מי מקבל כאן את הכסף, איך הוא מחולק, להגביר בצורה מאוד משמעותית את השקיפות התקציבית, שנוכל באמת לנהל פה דיון פעם אחת ולתמיד על העדיפויות הלאומיות האמיתיות של מדינת ישראל, כפי שבאים לידי ביטוי בחלוקת התקציבים. יש גם מקור נוסף שאנחנו משאירים בדרך כלל בדיונים האלה בצד, וזו הכלכלה השחורה, כיף של כחמישית מהתוצר, שזה אחד הגבוהים ב-OECD. אם רק נתחיל לאכוף פה את החוקים, את הכללים, כמו במדינה מתוקנת, אם נוריד את היקף הכלכלה השחורה לממדים של צרפת, גרמניה, ארצות הברית, וכך הלאה, נגדיל את התוצר בעוד 200 מיליארד שקל, שזה אומר שנגדיל את המיסים בסדרי גודל של 30 עד 60 מיליארד שקל, שזה משחרר לנו הרבה כסף לשימושים שצריכים אותם, אם שומעים את התוכניות של הממשלה החדשה. טוב, נמתין ונראה.